אבל מתחילים עם הסיפור המטריד הבא. צהל אומר לחיילים בשבועות האחרונים, תחזירו לנו כסף. זה פרסום ראשון, איך צבא ההגנה לישראל כונס במאות שקלים, עשרות חיילים, לוחמים, גם ככה הם מתקשים לסגור את החודש עם המשכורת הצבאית הזעומה, והכל בגלל טעות שעשה הצבא. לילה טוב למען אדם. לילה טוב נדב, השנה נכנסה סוף סוף לתוקף העלייה בשכר החיילים בצהל, כולנו ברחנו עליה, אבל מה שלא סיפרו לנו הוא שיש חיילים שהשכר שלהם דווקא קוצץ באופן משמעותי, מדובר במאות שקלים בחודש, אלו לוחמי שריון מצטיינים שנבחרו לפקד על דור העתיד ונשלחו לבסיסי ההדרכה, אלא שאז הם גילו שצהל שלל מהם את מעמד הלוחם, את המענק והשכר בשום התראה מוקדמת, הנה מה שאחד החיילים סיפר לנו. צהל לוקח מאיתנו רטרואקטיבית כסף על משכורות שהוא כביכול כן נתן לנו. אני נכנסתי למינוס מהסיפור, פשוט לא מצליח לעמוד בהוצאות שהתחייבתי אליהם. אני לא מקבל את המשכורות שאני אמור להשלים איתה את הסיפור הזה. ניסינו לשאת לכל הגורמים האפשריים בצבא, לדבר עם כל מי שאפשר, ולא קורה עם זה כלום, כבר קרוב לחודשיים עוד מעט. המענק שלי נפגע, הפיקדון שלי נפגע, ללא שום צדק, ללא שום התראה מוקדמת. בלתי נתפס. כלומר, צהל שילם ללוחמים את מה שמגיע להם, ואז שינה את הסיווג שלהם, ואז לקח את הכסף שהוא כבר העביר להם, שאנחנו שומעים, הם הוציאו, הסתמכו, הם עכשיו במינוס? בדיוק. הנה למשל תלוש שכר של מפקד שנגנב. אין לי מילה אחרת. בלמעלה מ-1,000 שקלים, סכום השכר 2,042 שקלים. הסכום שנכנס בבנק 806 שקלים. הסיבה, יתרת חוב. הוא חייב לצהל, לא לבנקים, לא למוצאים לפועל, לא לשוק שחור. הנה עוד אחד, כבר קיצצו בשכרו המקורי מ-1,600 ל-1,000. הוא לא קיבל את התוספת ל-2,000. מה הוא כן קיבל? חוב של 200 שקלים. והוא יחזיר לצבא 200 שקלים כל חודש עד שישתחרר. ואני מבין שהחיילים פנו למפקדים, לגורמי השלישות, והם אמרו להם, נכון, זו טעות, אבל בסוף לא שתנה כלום? נכון. הנה למשל הודעה ששלח גורם בשלישות לאחד החיילים. הוא מקבל הבטחה, אותו חייל, זה ייכנס לך ברטרו, אלא שזה לא קרה ממש ההפך. מאז שאנחנו נכנסנו לתמונה והתחלנו לחקור את הסיפור, יש אווירה של איומים בבסיס, בבסיס השריון. החיילים הוזהרו שלא לשוחח איתנו, אלא שכן מספרים על תחושת נטישה מצד מי שאמור לדאוג להם, אבל מתחשבן איתם וכונס אותם. מי שמובילה את המאבק הזה עבור החיילים היא שפרה שחר, מנכ"לית בית חם לכל חייל, וזה מה שהיא אומרת לנו הערב. חשוב לציין שאותם חיילים ולוחמים שפנו אליי, החוסר הזה שלפעמים יותר מ-800 שקל, לפעמים זה גם 500, לא משנה, אפילו אם זה היה 200 שקל, זה כסף שחסר להם הבנק. יש להם התחייבויות, יש להם כרטיסי אשראי, יש להם טלפונים סלולריים שלהם, יש להם הוצאות. זה פשוט גניבה לאור היום, זה נגד החוק, וזאת שערורייה שאין כדוגמתה. על מי צהל חוסך? על הלוחמים הטובים ביותר שלנו. והלילה גם כנסת ישראל מתערבת. לכן, הסיפור המקומם הזה מגיע גם לחבר הכנסת אמיר אוחנה, שמפקח על תנאי החיילים בוועדת חוץ וביטחון, והוא כבר פונה לראש אכ"א ודורש להחזיר לחיילים את כספם. תראה. אני לא יודע למה הצבא נוהג בקטנוניות כזאת, אבל אני קורא, וכאן הפנייה שלי לראש אכ"א וכמובן לשלטונות הצבא, לא לחסוך על הגב של הלוחמים, אלא להחזיר, להגדיל את המשכורות שלהם, ובעזרת השם נגיע גם לשלב שחיילים יקבלו שכר מינימום ואולי אפילו יותר בעתיד. טוב, אז הבטחה לטפל יש, בוא נדאג שגם יגיע הכסף. מדובר צהל נמסר בשלב המעבר מיחידה לוחמת לבסיס הדרכה, נשמרים לחייל כלל מרכיבי השכר והטבות למשך שנה. לאחר שנה, החייל אמור לעבור מתפקיד הדרכה בחזרה לתפקיד לוחמה, וכך נשמע מעמדו ושכרו. נציין שהחיילים היו רוצים לעבור, אבל לא נתנו להם. במידה ונשאר בתפקיד הדרכה יותר משנה, מעמד הלוחם של החייל אינו נשמר, אך הוא זכאי להרגיש ערעור חריג. בימים אלו נערכת עבודה בצהל להסדרת הנושא, באשר להחזר הרטרואקטיבי של השכר פרטי החיילים לא יתקבלו מהמערכת. אני אומרת לך שאני גם יודעת שהנושא הזה אמור להיות מטופל תוך שבוע. בכלל, זו תגובה שנשמעת, מה זה מקושקשת? אוקיי, נגיד והכל נכון. והפרטים גם נמצאים אצלם. לא, אבל נגיד והכל נכון ויש נועל, אז למה לתת לחיילים שכר מסוים ואז לנקות אותו אחר כך? אז תהיו שקופים, תגידו לחיילים, זה התנאים, זה המשכורת שתקבלו, ועכשיו בעיקר תחזירו את הכסף. מעיין אדם, תודה. לילה טוב. הטלוויזיה של ישראל. 12